טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. אני שמח שהנושא של נשים והגירה, שמהניסיון שלי דווקא עד היום היה בעיקר בתחום ה-NGO והממשלה, אולי ייכנס גם קצת לאקדמיה בישראל, כי אין הרבה כתיבה על העניין ואני חושב שצריך שתהיה. אני ארשה לעצמי רק לקחת שתי דקות להעלות נקודה אחת שאני חושב שמעניין להעלות אותה, ואחר כך מיד נמשיך לדוברים. הסתכלתי על תוכנית הכנס ברפרוף, או לפחות רק על פי הכותרות, אז אי אפשר לדעת בדיוק מה ייאמר, אבל על פי הכותרות נראה שכנראה נדבר היום בעיקר על נשים מהגרות כקורבנות, כקורבנות סחר, כקורבנות של ניצול בעבודה, כקורבנות של אלימות של בני זוג והלימבו המשפטי שהן נמצאות בו בשביל להישאר בישראל וכו' וכו'. עכשיו, זה כמובן חשוב ונכון. נשים מהגרות הן הרבה פעמים קורבנות. הן באינטרסקשן, בהצטלבות של כמה קבוצות מוחלשות. הן נשים בחברה פטריארכלית, שזה לצערנו קבוצה מוחלשת באופן כללי. הן מהגרות בחברה שמקדשת, חברה שוב גלובלית, שמקדשת גבולות ואזרחות. והן הרבה פעמים גם שחורות בחברה גזענית. וזה הופך אותן לנשים חלשות, חלשות ומוחלשות במיוחד, וחשוב מאוד לדבר על זה. Having said that, באופן כללי, במסגרת המיזם הפמיניסטי בכלל, גם כאידיאולוגיה, גם כפרקטיקה, אני חושב שזה נכון לדבר לא רק על קורבנות של נשים, צריך לדבר לצד הדיבור החשוב על קורבנות של נשים ואיך פותרים את הבעיה הזו, שנמשכת כמה אלפי שנים, על הכוח של נשים. ויש כתיבה לא מעטה שמדברת גם על נשים מהגרות שההגירה העצימה אותן. יש כתיבה בתחום הסוציולוגיה שמדברת על שכשמשפחת מהגרים מהגרת, בוא נניח מהעולם המתפתח לעולם המפותח, בדרך כלל המוביליות החברתית של הגבר המהגר יורדת, והמוביליות החברתית של האישה המהגרת עולה. דבר שגורם הרבה פעמים תסכול אצל הגבר, מה שגורם לדברים מאוד שליליים, ואנחנו חוזרים לקורבנות. אבל הרבה פעמים נשים מהגרות משפרות גם, לפחות בחלק מהמקרים, את מעמדן. כשהן באות לבד, בלי בעל, לפעמים הן בורחות על ידי כך מהאלימות של הבעל שם. כשהן באות לבד, לפעמים ממדינה מתפתחת, שמרנית במיוחד, שמצב הנשים יותר קשה מאשר במדינה המפותחת שהיא מגיעה אליה, אז לפעמים יש גם שיפור, שחרור, שחרור מיני, שחרור אחר, וחשוב גם לזכור את זה. אני אומר את זה כי נראה לי שאנחנו לא נדבר, כנראה לא נדבר על זה כמעט בכלל, וזה גם צריך להיות על השולחן. הנשים המאגרות הן גם נשים חזקות, ולפעמים הן גם מקבלות כוח, ויש גם יתרונות לנשים בהגירה. בלי לזלזל חס וחלילה בכל הקשיים שלהן. אז זה הדבר הקטן שאני רציתי לומר, ואני לפי סדר שכתוב לי, הראשונה שתדבר זה דוקטור אושרת הוכמן. אמרו לי כבר מארגנות מכל כיוון אפשרי ובכל הדגשה שאפשר שאני צריך להיות קשוח ולשמור על 15 דקות לכל דוברת, אז אני מתנצל מראש. אני אסמן איזה סימן של 3 כשנשארו 3 דקות פחות או יותר. דוקטור הוכמן היא בעלת תואר דוקטור לסוציולוגיה מה-Graduate School of Economics and Social Sciences באוניברסיטת מנהיים. התזה שהיא כתבה שם הייתה על Ethnic Identification Preferences among Germany's immigrants and their descendants, a comprehensive perspective, אותו היא סיימה בהצטיינות יתרה, והיום חוקרת פוסט-דוקטורט כאן במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב. אני שמח להזמין אותה. טוב, אז בוקר טוב, שלום ותודה על ההזמנה. מי שהסתכל בליינאפ של היום בטח ראה את השם של משה סמיונוב, הפרופסור, וקצת מופתע לראות אותי במקומו. משה לצערנו לא יכל להגיע היום, הוא מרגיש טוב לפי מיטב ידיעתי, אבל בכל זאת נבצר ממנו לבוא, והוא ביקש ממני להחליף אותו. גם מפני שהגירה היא באמת הנושא שבו התמחיתי בדוקטורט שלי, התעסקתי בזה גם קודם בעבודת המאסטר, ולכן שמחתי על ההזדמנות לבוא ולספר לכם קצת על הנושא. אני באמת אדבר היום בקצרה על הגירת עבודה בעידן הגלובלי, קצת על הסיבות, קצת על ההשלכות, כמובן אחזק את הפרספקטיבה המגדרית מטבע הדברים. צריך להגיד שהגירה היא נושא רחב מאוד, צרה יריעה מלהכיל ברבע שעה, אבל נעשה את המיטב.
אני אתחיל בלהראות לכם דווקא את האיור הזה, שאני חושבת מבטא בצורה יפה את הסיבה שלשמה התכנסנו כאן, הממדים של הגירה. באיור פה אתם יכולים לראות שמדובר על תופעה די מהירה, ב-40 שנה האחרונות, בעיקר הקו האדום שמייצג את המצב במדינות מפותחות, זאת אומרת ארצות הברית, אירופה, מדינות מהסוג הזה, אנחנו מדברים על עלייה די מרשימה של יותר מפי 2 באחוז המאגרים מכלל האוכלוסייה במדינות כאלה. הקו הכחול מייצג את המצב בעולם, והוא כמובן הרבה יותר נמוך, בין היתר בגלל שהגירה למדינות מתפתחות כמעט ולא קיימת. בהקשר הזה גם חשוב באמת לדבר, ואני עוד אוסיף אחר כך קצת על העניין הזה, מאיפה באים מאגרי עבודה, ולא רק מאגרי עבודה, אלא גם מאגרים אחרים, כמו ששמענו על פליטים ואחרים. התמונה היא לחלוטין לא מאוזנת, ויש לכך סיבות ברורות. באיור הזה, אני חושבת, אם תצליחו לראות, יש קו אחד עם איקסים עליו, שמייצג את ההגירה נטו לארצות הברית, והקו השני החשוב אולי הוא הקו עם העיגולים עליו, שזה המצב באיחוד האירופי, במדינות ה-15 של האיחוד האירופי. פשוט פה נקבל איזושהי פרספקטיבה אולי טובה באופן ספציפי על מה שקורה במדינות המפותחות, במדינות היעד של הגירה. ומה שהיה נראה לי שימושי בגרף הזה הוא באמת לראות את המגמות מאז שנות ה-60 ועד 2005, זו אותה התקופה שראינו קודם. אפשר לראות למשל קפיצה גדולה באירופה בראשית שנות ה-60 בעקבות גיוס גדול של מאגרי עבודה אחרי מלחמת העולם השנייה, בעקבות משבר הנפט חלה ירידה גדולה בכמות המאגרים נטו במדינה. אולי רק להבהיר, כמות מאגרים נטו מדובר על חישוב של האוכלוסייה בראשון בינואר וב-31 בדצמבר של שנה מסוימת, ומזה אנחנו מפחיתים את הצמיחה הטבעית, וכך אנחנו יכולים לבדוק כמה מאגרים יש ואם ההגירה היא חיובית או שלילית. זאת אומרת, ברגע שזה יורד מתחת לאפס כמו ב-72, אפשר לדבר על הגירה שלילית שיותר אנשים יצאו מהמדינה מאשר נכנסו אליה. עלייה הבאה כמובן לקראת סוף שנות ה-80, ראשית שנות ה-90, פה אנחנו מדברים גם על מאגרי עבודה וכמובן גם על מאגרים אחרים שמגיעים לארצות הברית, לגרמניה, גם לישראל, בעקבות ההתמוטטות של ברית המועצות לשעבר וכולי. אבל אני חושבת שבגדול אפשר להגיד בלי ספק שהגירה היא אחת התנועות הגדולות שאיתן אנחנו מתעסקים בסוציולוגיה ובכלל, ובלי ספק היא ראויה לתשומת הלב הזאת. אולי קצת על מאיפה בכלל כל ההגירה הזו מגיעה ולמה. יש בגדול שלוש תיאוריות של הגירה ברמת המקרו שמנסות להסביר לנו מאיפה המאגרים האלה מגיעים ולמה דווקא משם. התיאוריות כולן מסכימות עם העובדה שגלובליזציה היא בוודאי אחד הגורמים המרכזיים שמביאים לתנועות גדולות של מאגרי עבודה בעולם. אחד התוצרים של הגלובליזציה הזו היה חלוקה בין מדינות, חלוקה גיאוגרפית בין מדינות שבהן יש צורך רב בעובדים וכמות רבה יחסית של משאבים, לעומת מדינות אחרות שבהן יש חוסר במקומות עבודה ומיעוט משאבים. כמו שאפשר לראות על המפה, תנועת המאגרים היא באופן ברור מהמדינות שבהן יש הרבה עובדים בלי עבודה ומעט משאבים, אלה מדינות שמבקשות את העובדים האלה. צריך להגיד שהמדינות שמבקשות את העובדים האלה גם מבקשות אותם למקום מאוד ספציפי. גלובליזציה הביאה איתה גם תופעה של שוק עבודה מחולק, שבו בשוק הראשוני או הראשי עובדים בעיקר התושבים של המדינה עצמה, ובשוק המשני נכנסים באמת מאגרי העבודה האלה, מפני שהוא מתאפיין בעבודות שאנשים פחות מוכשרים, של אנשים שהם בלתי מוכשרים, ואפשרויות הקידום בו הן נמוכות, וכמובן גם השכר מאוד מאוד נמוך יחסית. אל המשרות האלה גויסו מאגרי העבודה שאליהם אנחנו מדברים כל כך, וזה חשוב בעיקר לזכור בגלל שלעיתים קרובות אנחנו שומעים או קוראים על זה שמאגרי העבודה בישראל תופסים את מקומות העבודה של אנשים אחרים מאיתנו שהיו יכולים לעבוד בהם. האמת היא שהתמונה היא מאוד מאוד שונה, ועל פי רוב הבעיה היא שאף אחד לא מוכן לעשות את העבודות האלה ולכן הם באים. צריך אולי להזכיר גם שלפני או במקביל להגירה מחוץ למדינות המתפתחות, קיימת גם הגירה מאוד גדולה אל הערים בתוך המדינות האלה. זה נושא בפני עצמו של הגירה פנימית שהולך וצובר תאוצה, לפחות אצלנו בתחום, הוא ראוי לדיון משל עצמו, אבל אני חושבת שכדאי רק להגיד שהכפריים שמאגרים אל העיר נחשפים אחר כך לאפשרות להמשיך ולהגר הלאה אל המדינות המפותחות, והתהליך הזה בעצם כמעט קורה מעצמו אחר כך. ברמת המיקרו, זאת אומרת, אנחנו יודעים שבעצם מי שמקבל את ההחלטה הם לא תנועות הגלובליזציה אלא האנשים עצמם.
אנחנו יודעים היום, סליחה, שהשיקולים להגר מתקבלים על פי רוב ברמה של משק הבית. זאת אומרת, לא מדובר על אדם אחד שמחליט לקום וללכת יום אחד, אלא שמדובר בדרך כלל על יחידה של משק הבית, משפחה, שמנסה לעשות את החישובים הכלכליים שלה, כיצד למקסם את ההכנסות של משק הבית, כיצד להפחית סיכונים. כשמדברים על סיכונים, אנחנו מדברים על סיכונים מאוד מוחשיים, סיכונים ליפול לעוני, סיכונים לא לקבל בריאות, לא לקבל חינוך, לא לספק לילדים את כל האפשרויות האלה. ולהגירת עבודה יש בהקשר הזה יתרונות מאוד ברורים, שאנחנו גם רואים אותם אמפירית. אם יהיה לי זמן, נדבר אולי על מקרה אחד של הפיליפינים ונוכל קצת להדגים את זה. מי מהגר זו שאלה שהרבה פעמים מושפעת גם מהתנאים התרבותיים במדינה. הרבה פעמים ישלח האדם היצרני ביותר במשק הבית, לעתים אחרות או פעמים אחרות ישלח לחול דווקא האדם הפחות יצרני, כדי לא לסכן את המעמד שיש לאדם היצרני שכבר מספק את ההכנסות למשק הבית. צריך לומר, ואני אחזור על זה עוד בוודאי, שהגירת עבודה היא רק אחת מתנועות ההגירה הגדולות שאנחנו רואים היום. דיברנו קודם על הגירות של רדיפות אתניות, של פליטים, של באמת הגירת אקלים. אני אדבר גם קצת על הגירת נישואין במשפחה, פשוט בגלל המקום המכובד יחסית שנשים תופסות בשני סוגי ההגירה האלה. אז באמת, אם נתחיל קצת לגעת בפרספקטיבה המגדרית, הטבלה הזאת בעיקר שימושית, אני חושבת, כדי לראות לאן נשים מהגרות ומה החלק היחסי שלהן בתוך אוכלוסיית המהגרים בכלל. אם תסתכלו על העמודה הימנית, היא מציגה באמת את החלק היחסי של נשים מתוך כלל המהגרים בעולם. המספרים שאתם רואים, רק כדי להסביר אולי, ארצות הברית למשל, 17, כמעט 18% מכלל המהגרים בעולם בשנת 1990 מגיעים לשם. מתוכן 18% הם, זאת אומרת, מתוך כל ההגירה הזו, 18% מתוך הנשים הן מהגרות. אפשר לראות, כמו שאמרנו קודם, שההגירה היא לחלוטין חד-כיוונית. המדינות המושכות ביותר למהגרים הן כמובן צפון אמריקה, מדינות מערב אירופה, קצת דרום אירופה, והאחוזים הולכים ויורדים ככל שלמדינות האלה יש פחות מה להציע בעצם למהגרים. בראשית ימי הגירת העבודה, רוב מהגרי העבודה היו גברים. יחד עם זאת, התהליך הזה הולך ומשתנה עם השנים, כאשר בשנת 2004 הרבה מאוד נשים מגיעות למדינות מפותחות בתור מהגרות עבודה. באירופה אנחנו מדברים הרבה פעמים על אחוז גבוה יותר של נשים מאשר של גברים שמגיעות כמהגרות עבודה. צריך להגיד גם שבספרות אנחנו רואים שיש מדינות שונות שמקיימות גישות שונות לגבי הגירת נשים החוצה. יש מדינות שבהן נשים בכלל לא מורשות להגר, יש מדינות שבהן נשים יוכלו להגר באופן חוקי רק אם יהיה להן את האישור של אבא או של הבעל, ואחרת הן לא יוכלו להגר. זה המקרה למשל בבנגלדש, באסיה. לעומת זאת, במדינות אחרות באסיה, כמו הפיליפינים, כמו אינדונזיה, אין הבדל כמעט במה שנשים צריכות לעשות לעומת גברים על מנת להגר החוצה. נורמות חברתיות משחקות תפקיד משמעותי גם במהגירה מדרום אמריקה לארצות הברית למשל. אנחנו יודעים שמהגרות ממקסיקו, אם הן נשואות בוודאי לא יכולות להגר, וגם אלה שרווקות, יש להם קשיים לא מעטים שהן צריכות להתגבר עליהן על מנת להגר. לעומת זאת, מדינות כמו פורטו ריקו שולחות נשים בכמויות מאוד נרחבות, רבות מהן גם אחר כך חוזרות למשפחה כדי להמשיך ולקיים את המשפחה שם. צריך להגיד קצת על העובדה שהגירה, או הפרספקטיבה המגדרית על הגירה, היא יחסית חדשה. התחום של הגירה בסוציולוגיה לפחות הוא תחום מאוד ותיק, ואנחנו מדברים על פרסומים כבר מ-1929 וכן הלאה, אבל הפרספקטיבה המגדרית על הנושא היא די חדשה, והיא בהחלט מעניינת, כי היא מסיטה את המבט לדברים שלפני כן, כמו הרבה פעמים פרספקטיבה מגדרית אגב, אף אחד לא נתן עליהם את הדעת. אחד הדברים החשובים כמובן אצל נשים הוא שההיפרדות שלהן מהתא המשפחתי היא הרבה יותר משמעותית, בגלל שזו בעצם הספרה הרגילה שלהם, המקום שבו היינו מצפים לראות אותה מלכתחילה. אצל גברים התהליך הזה של עזיבת הבית הוא כמובן הרבה יותר פשוט, לפחות ברמה הנורמטיבית. אנחנו גם יודעים שנשים מהגרות הן מעברות הרבה פעמים, כמו שאמרתי, לא רק על מנת לעבוד, אלא שישנה גם תופעה של הגירת נישואין. בגרמניה למשל אנחנו מכירים את זה הרבה מדור שני של מהגרי העבודה הטורקים, שמקבלים קלות ביבוא מטורקיה
כדי להמשיך את המסורת, כדי לשמר את הערכים המשפחתיים וכן הלאה, גם בחברה הקולטת, בחברה הגרמנית. אגב, ההשלכות של זה הן מאוד מדאיגות את הגרמנים, מפני שאנחנו יודעים שבבתים שבהם יש מין זוג מעורב כזה, הילדים משתלבים הרבה פחות טוב בחברה, ההישגים הלימודיים שלהם נופלים למשל מהישגים לימודיים של ילדים שבהם ההורים שניהם כבר ילידי גרמניה. אבל קצת על הגירת נישואים, באמת מדובר על נשים שנשלחות מהבית מאיזה כפר בטורקיה או מהעיר בטורקיה, פשוט כדי להינשא לבחור טורקי שנולד בגרמניה ועוזבות את הכל. הגירת משפחה, לעומת זאת, היא הגירה של נשים שכבר היו נשואות, הבעל שלהן יצא לעבוד, ובאיזשהו שלב הן מצטרפות אליו שם. הרבה פעמים אנחנו תופסים הגירת עבודה כאיזושהי הגירה זמנית, לתקופה ספציפית, 5 שנים, אמרה פה חברת הכנסת, בגרמניה וגם בישראל יותר ויותר, אנחנו רואים שהתמונה הזאת היא הרבה פחות נכונה ממה שאנחנו חושבים, כי מאגרים רבים פשוט נשארים שם. ובמקום לחזור אל משק הבית שאותו הם היו אמורים לשפר ולפתח, הם מביאים את משק הבית אליהם, אל המדינה, מדינת היעד. טוב, את השורה האחרונה כבר אמרתי, אז אני יכולה להמשיך לרוץ. נקודה חשובה אחרת מפרספקטיבה מגדרית לגבי הגירת עבודה היא כמובן לאן הנשים מגיעות. כבר הזכרתי קודם ששוק עבודה מפוצל מביא את מגרי העבודה בעצם אוטומטית לעמדה נחותה. את מקרה המבחן אני מצטערת, אני לא אוכל לספר כי כבר קיבלתי סימון של 3 דקות, אז סליחה. אבל נשים לא רק מגיעות לשוק עבודה מפוצל, אלא גם עובדות בעבודות נשיות. זאת אומרת, הן נמצאות באיזה מין אזור של פריפריה כפולה או חסרון כפול, מפני שגם הן עובדות מראש בעבודות שמזמנות שכר נמוך יותר, אבל בנוסף, הן גם עובדות בעבודות נשיות שהשכר עוד נמוך יותר. על זה כבר דיברנו גם. קצת על השלכות של הגירת עבודה לפני שאני צריכה כבר לעזוב. דיבר קודם יובל על העניין של העצמה, אני תכף אגיע לזה, אבל קודם קצת על השלכות של הגירת עבודה באופן כללי אולי. אנחנו כן יודעים לספר כאמור שהגירת עבודה מצליחה לשפר את המצב הכלכלי של משפחות שאחד מהאנשים במשק הבית מאגר. המצב הזה גם מביא לשיפור באופן כללי במדינה השולחת, מפני שיותר אנשים נחלצים באמת ממצב של עוני, מצליחים לספק חינוך לילדים וכן הלאה וכולי בפיליפינים, שהיא אחת המדינות שבהן ייצוא של עובדים היא ממש מדיניות מוצהרת. יש בהחלט מוכחות לעבודה של העניין הזה, וכמובן שהגירת עבודה משפרת גם את המצב במדינה הקולטת, בעיקר על ידי באמת פתיחה של צווארי בקבוק שנוצרים בשוק העבודה המשני בגלל חוסר בעובדים. על ההשלכות השליליות של ניצול וסחר וכן הלאה אנחנו נשמע במשך כל היום, ולכן על העניין הזה אני אדלג. רק בהקשר של נשים שוב, אז באמת היה העניין שיובל הזכיר לגבי העצמה. אנחנו כן קוראים בספרות על נשים שמקבלות הזדמנות למימוש עצמי מעבר לספירה המשפחתית דווקא בגלל שהן עשו את הצעד והיגרו. הבעיה היא שהרבה פעמים הדבר הזה לא לגמרי עובד, בין היתר בגלל העובדה שנשים מהוות קורבנות קלים יותר לניצול, אבל גם בגלל שהרבה פעמים נשים מאגרות מוצאות את עצמן בעצם בסיטואציה מאוד דומה לזו שהן עזבו. הן גרות בתוך קהילה שברובה מורכבת מאותם האנשים שאיתם הן גרו בארץ השולחת, והנורמות החברתיות שמכתיבות את היומיום שלהם הן למעשה אותן הנורמות. צריך גם להגיד ששוב, מבנה שוק העבודה מעמיד אותן באופן אוטומטי בחסרון, ולכן העצמה הזו זה תהליך שהוא יכול לקרות, אבל הוא מאוד מאוד מסובך. הנושא האחרון אולי שאני אעלה לגבי השלכות, רק איזו אנקדוטה שאני חושבת שלא מספיק חושבים עליה, הוא הנושא של פוריות. מדינות אירופה ברובן סובלות היום מאיזה מצב של צמיחה טבעית שלילית, זאת אומרת אין מספיק ילדים. ובחלק מהמקומות שבהם נושא הגירה נידון מדברים על זה שמביאים נשים מחול ואז הן יולדות יותר מהאוכלוסייה המקומית, ועל ידי כך אפשר לפתור את הבעיה שתיווצר כאשר יהיו כל כך הרבה זקנים בפנסיה ולא יהיה מאיפה לממן את הפנסיה שלהם. אז המדינה אומרת, הנה, אבל הבאנו מהגרים שיצרו כוח עבודה פעיל וזה יעזור לנו. בינתיים מתברר שהתמונה רחוקה מלהיות כזאת, כי הנשים המאגרות מקבלות על עצמן את דפוסי הילודה של המדינה הקולטת, ולכן גם אצלם אנחנו רואים ירידה משמעותית בשיעורי הילודה, וזה כנראה לא עובד. אני שמה את זה בסוגריים, כי התפיסה של אם זה שלילי או חיובי נראית לי מקום שצריך לדבר עליו עוד הרבה יותר, אבל כחומר למחשבה אני חושבת שראוי לשאול את השאלות האלה. על המקרה המבחן אני אדלג, רק כמה מסקנות אולי ואתגרים עתידיים. צריך כמובן לזכור שכסף לא רק מסובב את העולם, אלא בעיקר את אלה שגרים בו.
וצריך להתייחס להשלכות של הגירה במגוון של מובנים. כאן דיברתי בעיקר על האספקט הכלכלי, אבל יש כמובן גם אספקטים אחרים שהם מאוד חשובים. דיברתי קצת על הדור השני, לפחות ממה שאני מכירה מגרמניה, אבל בהחלט ראוי לשאול מה קורה לילדים של משפחות שנקראות ככה בין מדינה למדינה, או אלה שמגיעים בעקבות ההורים למדינה הקולטת, או הילדים שאנחנו מכירים מאצלנו כאן, שעכשיו כולם מועמדים לגירוש. וצריך גם לזכור מהי החוויה של האישה המאגרת, וגם לראות את ההגירה בעקבות הנתונים שאנחנו רואים, כמשהו שמשעתק הרבה פעמים את היחסים המגדריים ובעצם שומר על אנשים באותו חסרון שבהם הן נמצאות גם בדרך כלל. אז אלה האתגרים שעוד עומדים לפתחנו ואני חושבת שהעבודה רבה. תודה רבה על האירוח ועל העניין ובהצלחה. תודה. הדוברת הבאה היא עורכת דין רחל גרשוני. אני חושב שכל מי שעוסק, בטח בתחום של סחר בני אדם בישראל, לא צריך שאציג אותה, אבל לטובת מי, וגם מחוץ לישראל, לטובת מי שבכל זאת לא מכיר, עורכת דין גרשוני משמשת כמתאמת המאבק בסחר בני אדם במשרד המשפטים כבר שנים ארוכות. היא מקיימת קשרים, וזו משימה לא קלה בכלל, גם עם ה-NGOs, גם עם הממשלה, לעשות את שניהם ביחד זה בטח לא קל, ועוד לנסות לתאם בין כולם זה בכלל קשה, והיא עושה את זה בכישרון רב ובהצלחה. במסגרת התפקיד שלה היא מנסה להבחן דפוסים חדשים שמשתנים כל פעם בקורבנות הסחר. אנחנו יודעים שעכשיו את כל עניין סיני הוא יחסית התפתחות חדשה ומצערת ש... רחל מטפלת גם בו ומשמשת מאגר מידע לכל הגופים בנושא. בבקשה רחל. שלום, אני שמחה להיות פה. רציתי להגיד, כיוון שאנחנו בפתח חג הפסח, אז אני מוצאת סמליות מסוימת בזה, כי הסיפור של יציאת מצרים מצד אחד, אפשר להסתכל על זה כסיפור טיפוסי של קורבנות סחר שנמצאים בארץ זרה ומשתחררים אבל רק בדרך של נס, אוקיי? מה זה הסחר בבני אדם בקיצור? סחר בבני אדם זו עבדות מודרנית, זה שימוש באדם ככלי למילוי צורכי אחרים. בעצם זה ההיפוך הגמור של מה שהפילוסוף קאנט קרא moral imperative, categorical imperative, סליחה. הוא אומר שאסור להשתמש באדם כאמצעי בלבד, אלא רק צריך להתייחס אליו כמטרה בפני עצמו. הסחר עושה את ההפך מזה. הסוחר מסתכל על הקורבן ככלי קיבול רווחים וזה בלבד ולא כמטרה בפני עצמו. ולכן קורבן הסחר הופך להיות מכונת עבודה. ככלל קורבנות הסחר עובדים שעות מאוד ארוכות, מקבלים, אם הם מקבלים שכר זה שכר זעום, מגבילים את חירותם, מעכבים את דרכוניהם, מפקחים על התנועות שלהם, לפעמים זה מלווה גם באלימות, באיומים, בהרעבה. כלים נפוצים הם באמת שיעבוד חובות, לא תקבל שום דבר עד שלא תפצה אותי עבור הוצאות הבאתך, או עיכוב הדרכון, גם כן כדי שלא יברחו. אצל נשים הסחר גם מתאפיין לרוב בניצול מיני. עכשיו, לא בכדי המחוקק הישראלי מיקם את עבירת הסחר בבני אדם בפרק על פגיעות בחירות, משום שהסחר פוגע אנושות באוטונומיה של הפרט. אין גבולות בין האדם הנסחר לבין האדון. האדון שולט עליו טוטלית. הוא לא יכול להגיד לא. גופו הוא לא שלו, זמנו הוא לא שלו, אפילו אין לו מקום לפעמים להיות, אין לו זמן לחשוב. הכל בשליטת האדון. עכשיו, לא בכדי הסחר בבני אדם מתפתח בעולם של גלובליזציה, משום שאותה גלובליזציה שהביאה לנו תועלות, אולי אפשר לקרוא להם תועלות כמו מקדונלדס, אולי זה לא תועלת, ו-H&M, נכון? לא H&O, H&M.
אז גם הקלה על המעבר של עבריינים בין מדינות, וגם אפשרה לעבריינים האלה לברור בין המדינות, את הקורבנות הכי פגיעים. וגם לברור בין מדינות היעד את אלו עם פרצות הפיקוח. אנחנו עכשיו בוחנים דפוס חדש בענף הדייג למשל. והדפוס הזה באמת בוחרים אנשים ממדינות אחרות שהם מאוד פגיעים כי יש התמעטות הדגה, ואז דייגים עצמאיים צריכים להגר. וכשהם מאגרים להרצות לא להם, אז הם פגיעים במיוחד. עכשיו, במובנים מסוימים, הגלובליזציה הזאת הביאה לעבדות יותר אכזרית משהייתה בימי קדם, בימי אברהם אבינו למשל, או טרום מלחמת האזרחים בארצות הברית. כי בתקופות האלו העבד היה רכישה יקרה. אז כדאי היה לטפל בו, מי שראה את הסרט או קרא את הספר חלף עם הרוח, זוכר את האימא של סקארלט אוהרה, אלן, כן, שהיא הייתה אישה מאוד נחמדה, והיא טיפלה בעבדים, אוקיי? אבל היא טיפלה בעבדים גם כי היה כדאי לטפל בעבדים. היום יש היצע בלתי נדלה של אנשים שמחכים כדי לעבור למדינות מתפתחות, עשירות, ולכן לא צריך לטפל בעבד, כי מחכים אלפים כדי למלא את מקומו, ואת זה המלומד שהוא התנך של הסחר בבני אדם, הסוציולוג קווין בלס קורא disposable people, אנשים בני תחלופה. בממדים אלה שאפילו יש מקרים שלא קוברים את האנשים. המקרה אחד שהוא מתאר שזורקים את הגופות שלהם לתוך הנהר, כי לא תורכים אפילו להוציא עליהם את הוצאות הקבורה. החיים שלהם זולים. עכשיו, על אף שקורבנות סחר יכולים להיות גם אזרחי המדינה, לרוב הם זרים. והשאלה העולה היא למה? והתשובה שאנחנו אומרים, כי הזרים הם פגיעים. אבל אני רוצה להמחיש את זה, לא על ידי סיפור של קורבן סחר, אלא על ידי סיפור של אדם בשם ג'ון אמרי, שהוא היה חצי יהודי שגר בווינה ערב מלחמת העולם השנייה. עכשיו, הוא ברח מווינה לאנטוורפן באיזשהו שלב, נס על נפשו מהאס-אס, ולבסוף הוא עונה על ידי הגסטאפו, נלקח לאושוויץ, וכתב את הספר מעבר לאשמה וכפרה שאני מאוד ממליצה. עכשיו, אני רוצה להקריא לכם קטע מהספר הזה שמדבר על הזרות, על מה שקורה לאדם זר בארץ לא-לא, על אף שבוא נזכור שמדובר בשתי מדינות מערביות, אנטוורפן ווינה, אוסטריה ובלגיה, אז לא נראה שהדבר יהיה כל כך קשה, אבל ככה הוא אומר, בית משמעותו ביטחון. כשאני חושב אחורה לימי הגלות הראשונים באנטוורפן, אני עדיין זוכר את התחושה של מי שמתנדד על אדמה הרועדת מתחת לרגליו. עצם העובדה שלא יכולתי לפענח את הבעות הפנים של אנשים, הפחידה אותי. כך, שתיתי בירה עם אדם גדל ממדים, שיכל להיות אזרח מכובד, אפילו מבני האצולה, אך באותה מידה יכול היה להיות בריון חשוד שעומד להרביץ לי ולאנוס את אשתי. פנים, תנועות, בגדים, בתים, מילים, אף אם יכולתי להבינן למחצה, היו מציאות של החושים, אך לא סמלים שיכולתי לפרש. לא היה סדר עבורי בעולם. האם חיוך השוטר שבדק את מסמכנו היה אדיב, אדיש או לועג? לא ידעתי. ואולם להבדיל מהתייר, שהבדלים אלה יכולים לעניין, אני הייתי תלוי בעולם זה, המלא תעלומות. האנשים מסביבי היו אדוני. לעתים חשתי יותר פגיע כלפיהם מאשר כלפי איש האס-אס בבית, שכן לגביו ידעתי, לפחות בבירור, שהוא טיפש ואכזרי, רוצה לרצוח אותי. מה אנחנו בעצם לומדים מהציטטה הזאת? הזרות מקשה לאדם לא רק משום שהוא לא דובר את השפה, לא רק משום שהוא לא מכיר את החוקים ואת המנהגים. אף אם הוא מבין ודובר את השפה,
הוא על קרקע מתנענת מתחת לרגליו, בהבנת הקודים החברתיים. הוא רואה בחושיו חיוך, הבעת פנים, מבט, אינו מבין את המשמעות בהקשר המדינה בו הוא נמצא. זו הנחלה של כל הזרים וקורבנות הסחר בכללם. עכשיו, קורבנות הסחר גם חווים את הזרות כפגיעות מבחינות נוספות. כל מי שעוסק בתחום יודע שלרוב העובדים הזרים המגינים למדינת ישראל משלמים דמי תיווך מאוד גבוהים. עכשיו, מה שזה עושה, הבן אדם שמשלם את דמי התיווך האלה יעשה הכל כדי להחזיר את החוב. לפעמים הוא לקח את החוב מהשוק האפור, אפילו מעבריינים. לפעמים הוא משכן את כל הכפר שלו. אז הוא יסבול כל תנאי כדי להמשיך ולעבוד. יש גם פחד מהרחקה. וזה פחד בין אם האדם חוקי ובין אם הוא לא חוקי. זה מעניין. אנחנו מוצאים בפסיקה לסחר, גם עובדים לגמרי חוקיים מפחדים מהרחקה. כי יש איזו קלות בלתי נסבלת שאפשר להפך מחוקי לבלתי חוקי. אנחנו יודעים את זה בישראל למשל, שהיו מביאים לפעמים עובדים סינים, ובלי ידיעתם משייכים אותם למעבידים שלאו דווקא היה להם אישור. אז הם הפכו מיד להיות בלתי חוקיים שלא באשמתם. עכשיו, גם התנאים הכלכליים בארצות המוצא הופכים את האנשים לפגיעים, כי לפעמים התנאים הם מאוד קשים. אז מי שרגיל לתנאים קשים, לא יתלונן על תנאים פחות, קצת פחות קשים במדינת ישראל. היעדר מודעות לזכויות האדם במדינת המוצא. לא כל מדינה יש מודעות גדולה לזכויות אדם. אוקיי? אז אדם שגדל במדינה כזאת לא יראה את עצמו כמנוצל מבחינת הפרת זכויות האדם שלו. אוקיי? מן הסתם. עכשיו, גם יש תופעה של לחץ של בני משפחה במדינות מקור להמשיך ולעבוד בכל מחיר. יש סיפור למשל על ילדה במצרים שכותבת להורים שלה, מלינים אותי במסצ'וסטס, שזו מדינה מאוד מאוד קרה בארצות הברית, מלינים אותי במוסך בלי חימום בחורף. והמשפחה כותבת אליה, תישארי שם, את במצב יותר טוב. יש הרבה מקרים כאלה. ויש גם דפוסים תרבותיים שהופכים את הזר לפגיע יותר. למשל, אנחנו למדנו שבמדינת תאילנד, לא מקובל למתוח ביקורת ישירה על אנשים, אוקיי? עכשיו, אדם שגדל במדינה כזאת, ואני למדתי על זה לראשונה דווקא מפקחי עבודה של התמ"ת, הם אמרו שהיו שואלים את התאילנדי, נו, יש לך תלונות? היום הכל בסדר. היה שואל אותו, נו, כמה חייב המעביד? 5,000 שקל. אז למה אמרת שהכל בסדר? כי לא, לא, לא מקובל. זה לא איך שהדברים הולכים בתאילנד, כן? או שיש מדינות שלא מקובל להתלונן על בעלי סמכות. או שיש מדינות שבהן קבלת הדין הוא חלק מהאתוס, למשל בהודו. אני סובל עכשיו משום שאביתי פשעתי בגלגול קודם, ואם אני אקבל עליי את הדין, אני אכנס לגלגול יותר טוב, או אפילו אולי אני אקטע את מעגל הגלגולים ואצא מחיי העולם הזה. כן. אוקיי. ואוקיי. עכשיו, אז לא זה בלבד שהדברים האלה הופכים את האנשים לפגיעים יותר, אלא הם גם יכולים לגרום לכך שרשויות אכיפת החוק לא יאמינו להם. כי לא התלוננת, למה לא התלוננת? וכן הלאה. עכשיו, אני אביא דוגמה אחת חיה מהשטח של אישה. זו הרשעה ראשונה שיש לנו בתיק של החזקה בתנאי עבדות. זו אישה פיליפינית צעירה שעבדה אצל זוג שמכל בחינה אחרת היו נורמטיביים, והם הביאו אותה 7 ימים בשבוע, שעות מאוד ארוכות, פיקחו על התנועות שלה, היא לא יצאה והלכה כרצונה. הם הלינו אותה בווילה מפוארת
בחדר מקלחון עם מיטה מתקפלת. עכשיו, הם לא הפעילו אלימות, הם אפילו דיברו אליה יפה, okay? אבל בכל זאת הושעו בהחזקה בתנאי עבדות. אני רוצה לסיים עכשיו בציטטה מאישה אחרת שהייתה עבד בתקופה אחרת, זה מרי פרינס. היא הייתה שפחה במערב הודו, וזה מה שהיא אומרת, וזה משקף את העבדות. All slaves want to be free. To be free is very sweet. The man that says slaves be happy in slavery, that they don't want to be free, that man is either ignorant or a lying person. I never heard a slave say so. We don't mind hard work if we had proper treatment, but they won't give it. They will have work, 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 night and day, sick or well. And then, when we are quite done up, who cares for us more than for a lame horse? This is slavery. תודה רחל, אנחנו נמשיך עם עורכת דין רעות מיכאלי, בעלת תואר שני במשפטים מהאוניברסיטה העברית בירושלים, עוסקת במשפט מנהלי וחוקתי, חקיקה ודיני הגירה. בין 2002 ל-2010 בערך, more or less, הייתה במרכז לפלורליזם יהודי, עשתה שם מגוון של תפקידים, שהאחרון שבו היה סגנית ראש המרכז, ובשנה וחצי האחרונות היא מנהלת את מוקד סיוע לעובדים זרים. בבקשה. בוקר טוב. דיברנו כאן נשים מהגרות שהגיעו מסיבות... טוב יותר? אוקיי. אז באמת שמענו כאן על נשים מהגרות שהגיעו מהגרות מסיבות שונות, ואני רוצה ככה לייחד את הדקות שעומדות לרשותי לדבר על קבוצה של נשים שהגיעו לכאן בין כמהגרות עבודה ונישאו לאזרחים ישראלים, ובין כאלה שנישאו בעצם כבנות זוג של אזרחים ישראלים, הרבה מאוד פעמים בעצם נשים שנישאו לעולים, בין מברית המועצות לשעבר ובין מאתיופיה. מה שחשוב אולי לזכור כשאנחנו מדברים על הנשים האלה, שלפחות כשאנחנו מדברים על בנות זוג של ישראלים שהגיעו לכאן במקור כמהגרות עבודה, זה שבסך הכל מדובר באופן יחסי באוכלוסיית הנשים היותר חזקה, או לפחות לא מהאוכלוסיות החלשות ביותר בארץ המוצא שלהם. כי אם אנחנו נסתכל על מי מסוגל להגיע לכאן, מי יכולה לעשות את האקט הזה, לשלם את דמי התיווך הגבוהים שצריך כדי להגיע לכאן, בעצם נראה שלא מדובר באוכלוסיות המאוד מאוד חלשות, וגם שכשהן מגיעות לכאן, אז פתאום המקום שלהן בחברה משתנה באופן משמעותי. אז בעצם אנחנו מדברים על קבוצה של נשים, שמגיעות לכאן, כאמור, בין כמהגרות עבודה ומוצאות כאן בן זוג ישראלי, ובין שהגיעו לכאן מלכתחילה כדי להקים כאן תא משפחתי, והן מבקשות להסדיר את המעמד שלהם בישראל. והשאלה היא מה קורה להם בתהליך הזה של התלות בבן הזוג שלהם, או בעיקר מה קורה אם בעצם התא המשפחתי הזה מתפרק, ואיזה זכויות או איזה תהליכים הן צריכות לעבור. באופן כללי, מה שחשוב אולי לדעת כנקודת המוצא לשיחה הזו, זה שישראל כן מאפשרת, וזה אולי אחד הדברים היחידים שכן מוסדר במדיניות ההגירה שלנו, ישראל כן מאפשרת לאזרחים ישראלים להקנות מעמד לבן או בת הזוג הזרה שלהם, כשהם מגיעים ארצה, באיזשהו תהליך שאנחנו קוראים לו הליך מדורג. למה מדורג? משום שהוא מאפשר במהלכו דרגות שונות של אשרות, וכאשר ככל שמתקדמים בעצם בתוך התהליך הזה, המעמד הופך להיות טוב יותר וכולל יותר ויותר זכויות. אבל כאמור, בתוך כל הסיטואציה הזו, האישה נסמכת על בן הזוג שלה, ולמעשה היא תלויה בו כדי להסדיר את המעמד שלה. היא צריכה להוכיח ביחד איתו שמרכז החיים שלה בישראל, ושיש קשר כן, שבעצם הם מקימים תא משפחתי אמיתי כאן בישראל. ומה קורה בעצם כשהתהליך הזה מגיע לסיום, ומאיזו סיבה? אז אפשר לחשוב על ארבע סיבות עיקריות לסיום, או ארבע סיטואציות לסיום התהליך הזה.
הרבה מאוד פעמים קשר משפחתי מסתיים, כי כך קורה, כי זו הסטטיסטיקה, והרבה מאוד אנשים, בין שהתא המשפחתי הוא תא של אזרחים, ובין שמדובר בבן זוג זר או בבת זוג זרה, מתגרשים. ולשיטתה של מדינת ישראל, כאשר תא משפחתי מתפרק, אז למעשה בן הזוג הזר או בת הזוג הזרה נדרשים לצאת מהארץ. זה הכלל, אין בעצם יותר לשיטת המדינה רציונל לאפשר לבת הזוג הזו להישאר שם. אבל מה קורה כשאנחנו מגיעים לאיזושהי סיטואציה שהיא יותר מיוחדת? אז בעצם, לפחות מן הבחינה המשפטית, אנחנו עוברים כבר למקום אחר. ואם עד עכשיו היינו באיזשהו תהליך שהוא יותר מסודר ויש לו עיגון משפטי, כאן אנחנו נכנסים לאיזשהו עניין שהמדינה קוראת לו עניין הומניטרי, והוא נתון לשיקול דעת מאוד מאוד רחב של שר הפנים. למה זה חשוב? כי כשיש שיקול דעת רחב והכל הומניטרי, אז הכל, לפחות מבחינת ההתנהלות של המדינה, הוא לפעמים משורת הדין. ואפשר להצביע כאן בעצם על שלוש קבוצות עיקריות של נשים שנפגעות בעצם בסיטואציה הזאת של התפרקות התא המשפחתית. קבוצה הראשונה היא קבוצה של אלמנות. אתם יודעים, תא משפחתי מתפרק מכל מיני, קשר זוגי מתפרק מכל מיני סיבות, ואחד מהסיבות הלא כל כך צפויות, הוא שבעצם בן הזוג שלך נפטר. זה לא משהו שבדרך כלל רוצים, זה לא משהו שאפשר לשלוט בו. והשאלה היא מה קורה לאלמנות בסיטואציה שבה בעצם מערכת היחסים מתפרקה. קבוצה אחרת היא קבוצה של נשים מוכות. כשלמעשה אנחנו מדברים על נשים שמלכתחילה הן מוחלשות, והגיעו בעצם לסיטואציה שבה מערכת היחסים עם בן הזוג הישראלי הייתה כל כך קשה, שהם בחרו לעזוב אותה על אף המחיר הכבד שהן עלולות בעצם לשלם כתוצאה מהפרידה הזאת, שהוא למעשה אובדן המעמד, ובחרו לצאת ממערכת הממלכדת הזאת. עכשיו, בעוד שאני חושבת שלמה לנו יש חובה מוסרית לטפל באלמנות שבחרו להגיע לכאן ולקשור את החיים שלהם בחברה שלנו, ולמה זה אולי ברור ומובן מאליו שאימהות לילדים ישראלים צריכות להיות מסוגלות לגדל את הילדים שלהם כאן, ואין סיבה בעצם לגרש ילדים שהם אזרחים ישראלים מהמדינה שלהם, אולי על נשים מוכות יש מקום קצת להרחיב אולי יותר. בעצם אם מלכתחילה אנחנו יודעים שנשים מוכות הן אוכלוסייה מאוד מאוד פגיעה, כשאישה מהגרת היא אישה מוכה, אז הפגיעות שלה הופכת להיות כפולה. אם אמרנו קודם שבמהלך כל הליך הסדרת המעמד בעצם האישה תלויה בבן הזוג שלה, אז כאשר יש אלימות אנחנו למעשה מאפשרים לבן הזוג הזר עוד יותר כוח ועוד כלי במסכת הזו של הפעלת כוח ואלימות בין מילולית ובין פיזית כנגד האישה. ואפשר לקחת, להסתכל על דוגמה אולי, על אחת מהלקוחות שטיפלתי בה בעבר, שבעצם ישבה בבית ורצתה ללכת להסדיר את מעמדה, וככל שהתקרב המועד לחדש את המעמד, וזה איזושהי רוטינה שצריך לעבור פעם בשנה לפחות במשרד הפנים, היה אפשר לראות שיש כלפיה יותר מכות, והיא פחות יכולה לצאת מהבית, בן הזוג שלה החזיק את הדרכון שלה ולא אפשר לה להסתובב באופן חופשי. זאת אומרת שמעבר למנגנוני הכוח הרגילים במרכאות שיש לבן זוג אלים כלפי אישה מוכה, היה לו כאן איזשהו כלי נוסף. וכאן נכנסת בעצם האחריות של המדינה, שיש לה אחריות גם כלפי נשים מוכות בכלל, גם כלפי נשים מהגרות, ואחריות מיוחדת אולי ביחס לנשים מוכות מהגרות, כיוון שבגלל הפגיעות המיוחדת שלהם ובגלל הכוח הנוסף הזה שהמדינה בעצם נתנה כאן לבן הזוג האלים. אם תשאלו על מה היקף התופעה הזאת שאנחנו מדברים עליה בכל שלוש הקבוצות האלה, אז כמובן שנתונים פורמליים כמקובל במשרד הפנים אין, אבל אנחנו יכולים להעריך שבסך הכל אנחנו מדברים בכמה עשרות מקרים בשנה לכל קבוצה, בואו נאמר גג 100 נשים בשנה, זאת הערכה הגיונית. עכשיו, למה בעצם הנושא הזה של הסדרת המעמד הוא חשוב? הוא חשוב משום שבישראל המעמד קשור בזכויות.
אישה שיהיה לה מעמד ושבעצם תחזיק במעמד של תושבת ארעית, שהוא מעמד שניתן במסגרת ההליך המדורג, תהיה זכאית גם לביטוח בריאות, היא תהיה זכאית גם לזכויות בביטוח הלאומי, ונשים מוכות יהיו זכאיות גם להליכי שיקום שהם מאוד מאוד משמעותיים במסגרת הליך הפרידה שלהם. משום שזה ברור שכשאתה יודע שתהיה מוגן גם אחרי התהליך של הפרידה, יהיה לך קל יותר לעשות את האקט הזה. ובעצם לעזוב מערכת יחסים אלימה, שמאפשר, אם תדע שאחרי הליך הפרידה, למעשה הזכויות שלך או הזכויות שלך שמורות לך. מדינת ישראל לא השכילה לטפל בצורה מסודרת ונכונה בכל אחת מהקבוצות האלה, ואנחנו יכולים לראות הרבה מאפיינים משותפים להתנהלות ולטיפול בנשים הללו, כשההבחנה היא מאוד מאוד מינורית. למעשה, בתחילת שנות ה-2000 המדינה אמרה לכל הנשים האלה, גם בסיטואציות הספציפיות האלה, דרשה מהן לצאת את הארץ, ולא משנה בעצם מה הייתה הסיבה לפרידה בין בני הזוג. לאט לאט במהלך השנים, בין 2002 ל-2008, בעקבות בעיקר עבודה משפטית של הארגונים, של האגודה לזכויות האזרח, של המרכז לפלורליזם יהודי, עבודה ציבורית, עבודה משפטית, התקבלו בעצם נהלים שמסדירים את הפרוצדורה הזאת. אבל מה בעצם מדינת ישראל עושה כשהיא רוצה להסדיר את המעמד? היא באה ואומרת, אוקיי, אני מכירה בזה שיש כאן סיטואציה בעייתית, אבל אני מתווה כאן איזשהו מתווה שהוא חריג. זאת סיטואציה חריגה מבחינתי, ולכן המדינה מתייחסת למקרים האלה כאל מקרי קיצון, שמצריכים בחינה פרטנית של כל מקרה ומקרה. זאת אומרת, אין לנו פרוצדורה. כל המקרים האלה מועברים למעשה להחלטה או לדיון בפני ועדה שיושבת במשרד הפנים, נקראת הוועדה הבין-משרדית לעניינים הומניטריים. ולמעשה הבחירה בדרך הזו, המשמעות שלה היא, אנחנו שולחים אותך למלחמת התשה עכשיו על הזכויות שלך. זאת ועדה בעצם שהנגישות אליה היא מאוד מאוד מצומצמת. לא יודעים מתי היא דנה, לא יודעים במי היא דנה, משך ההמתנה הוא מאוד מאוד ארוך, והבירוקרטיה היא מאוד קשה. כשם שבירוקרטיה היא קשה לנו, אז נקל לשער מה המשמעות של בירוקרטיה כזאת עבור נשים שלא תמיד עוברות את השפה, אין להם נגישות, הם לא יודעים בכלל על קיומה של הפרוצדורה וכיוצא באלה. גם במסגרת ההליך המאוד מאוד חריג הזה, בעצם המדינה בוחרת לבחור בקריטריונים שהם קריטריונים מאוד, בעצם תנאי סף, אפילו לא קריטריונים, שהם מאוד מאוד קשים למימוש. זאת אומרת, מלכתחילה היכולת שלך להיכנס לפרוצדורה היא מאוד מאוד מוגבלת. אחד מהדברים המשמעותיים שבעצם כלולים בכל הקריטריונים האלה ביחס לנשים מכל שלוש הקבוצות, הוא השאלה של, אוקיי, של זיקה לישראל. איך בעצם אישה יכולה להסדיר את מעמדה או באיזו סיטואציה, אם היא מראה שיש לה קשר חזק יותר לישראל מאשר לארץ המוצא שלה. וכאן אנחנו נכנסים לאיזשהו לימבו, משום שלשיטתה של המדינה, לשיטתו של משרד הפנים, העובדה למשל שיש לך קרובי משפחה מדרגה ראשונה בבית, בארץ המוצא, משמע שיש לך זיקה חזקה יותר לארץ המוצא שלך. אם יש לך ילדים, אם הגיעה לכאן בת זוג מאתיופיה שהגיעה לכאן כמאגרת עבודה והשאירה שם את המשפחה שלה ולא ראתה את הילדים שלה 8 שנים, ובעצם יש לה כאן חיים חדשים, אבל יש לה ילדים קרובי משפחה מדרגה ראשונה, אז מבחינת המדינה המשמעות היא שיש לה קשר חזק יותר לאתיופיה, גם שהיא לא הייתה שם שנים ארוכות. מתי עניין הזיקה הופך להיות מאוד מאוד משמעותי? הוא הופך להיות משמעותי כשאנחנו מדברים על נשים מוכות. כיוון שמלכתחילה, כשמדובר על אישה מוכה, אם אנחנו בודקים את הזיקה, אז אנחנו לא אומרים לאישה הזאת באופן אוטומטי, את מוגנת. אנחנו נגן עלייך רק אם תעמדי בתנאים מסוימים. ובעצם התמריץ שלה לעזוב את בן הזוג שלה, את מערכת היחסים האלימה, הוא נמוך יותר. אני יכולה לספר לכם שאחת מהדברים שאנחנו ניסינו לשכנע בהם את בית המשפט, הוא שבאמת בהקשר של נשים מוכות אין מקום לתנאי הזה של הזיקה בכלל.
בעצם באופן כללי, בכל סיטואציה שבה אישה מוכה רוצה לעזוב את בן הזוג שלה, צריך לעודד אותה, צריך לאפשר לה בעצם את הדרך, לסלול לה את הדרך הכי חלקה כדי לעשות את זה. בית המשפט פסל את ה... לא קיבל את הטענה הזאת, ולמעשה גם, גם נשים מוכות צריכות היום להוכיח שיש להם זיקה גדולה יותר לישראל מאשר לארץ המוצא שלהם. מה שעוד משמעותי בכל הפרוצדורה הזאת להסדרת מעמד של נשים בכל שלוש הקבוצות הוא שאלה של משך הזמן שלך בתוך התהליך המדורג, ובעצם כמה זמן משרד הפנים הכיר במערכת היחסים הזוגית הזאת, ואפשר לראות גם כאן שבעצם מי שקובע את המדיניות לא מבין את המשמעות של להיות בת זוג זרה, לא כל שכן אישה מוכה מאגרת, משום שלקבוע תנאי בנוהל של נשים מוכות שאומר שהיית חייב להיות חלק בעצם מההליך הזה, או שיש איזושהי תקופת מינימום שהיית צריכה להיות בתוך התהליך הזה כדי להסדיר את המעמד, המשמעות היא שמי שקבע את הכלל הזה לא מבין שכשאישה מאגרת היא אישה מוכה, בן הזוג שלה כחלק מעניין השליטה לא ילך איתה למשרד הפנים. מלכתחילה היא לא תוכל להיכנס לתוך הפרוצדורה הזאת, לא כל שכן להוכיח איזשהו פרק זמן מינימלי. ולמעשה מה שאנחנו, המדינה, החברה, אומרים לנשים עם נועל כזה, בואי תישארי במערכת יחסים אלימה לפחות תקופת זמן מסוימת, כדי שאחר כך תוכלי להמשיך ולקיים את המעמד שלך, שווה לך לסבול אלימות לפחות לתקופה של שנה, של שנתיים, תלוי בנועל, תלוי בפרוצדורה. שווה לך להישאר במערכת יחסים לא טובה. אני מסיימת, יובל. אז בעצם אם דיברנו עם הכותרת של הפאנל הזה עם מאפיינים וצרכים, אנחנו יכולים ככה לסכם את הדברים ולראות שמדובר באוכלוסייה של נשים שהיא מלכתחילה מוחלשת עם צרכים מיוחדים, שלא מסוגלות להתמודד עם הרבה מאוד בירוקרטיה הזאת והרבה מאוד פרטים קטנים שהמדינה ומשרד הפנים בעצם מנסה להרים עליהם כדי שהם יוכלו לצלוח את התהליך הזה ולהגן על עצמם. בירוקרטיה שבעצם מתעלמת לחלוטין מהמאפיינים של הנשים האלה, מהצרכים שלהם, למרות החובה שמוטלת עלינו בתור חברה, גם משפטית וגם מוסרית, כמובן, להסדיר את המעמד שלהם, לדאוג להם, ולאפשר להם להמשיך הלאה. תודה. תודה. הדוברת האחרונה במושב הזה, עורך דין חני בן ישראל. חני הצנועה ביקשה שאני אציג אותה במשפט אחד, עורכת דין בקו לעובד, המסייע לעובדות ולעובדים חלשים בשוק העבודה בישראל. אבל אפשר לכתור לה או לקשור לה עוד כמה כתרים. היא בוגרת תואר שני למשפטים באוניברסיטת קולומביה, והיא נאבקת המון בשביל זכויות של מאגרי ומאגרות עבודה. אחת מערכות הדין הבולטות בתחום, ומנהלת גם מאבק בבגץ בנושא מאבק לא קל, בכלל לא קל במערכת המשפט, בזכויות מאגרים בזמן האחרון בישראל, בנושא של שעות נוספות לעובדות סיעוד, ואני חושב שזה הנושא של ההרצאה שלנו. תודה יובל. ההרצאה שלי תעסוק ביחס של בית המשפט העליון למאגרות עבודה, כמו שהוא משתקף באחד מפסקי הדין החשובים לטעמי, אולי אני לא אובייקטיבית, אני מייצגת בתיק הזה כמו שיובל אמר, שבית המשפט העליון נתן בשנים האחרונות בעניינם של מאגרי עבודה. פסק הדין ניתן בסוף שנת 2009, והשאלה המרכזית, שאלה המשפטית המרכזית שהציגה עצמה להכרעה במסגרת פסק הדין, הייתה שאלת תחולתו של חוק שעות עבודה ומנוחה על מאגרות עבודה בתחום הסיעוד הביתי. חוק שעות עבודה ומנוחה הוא אחד מחוקי העבודה הכי חשובים שלנו, הוא עוגן, הוא ציר מרכזי של מערכת דיני העבודה בישראל, הוא קובע דברים בסיסיים מאורכו של יום העבודה, חובה לתת הפסקות, החובה לתת מנוחה שבועית, החובה לשלם עבור עבודה בשעות נוספות, והשאלה הייתה האם עובדות סיעוד שלנות בבית המעסיק, עובדות מסביב לשעון, באות בתחולתו של אותו חוק וזכאיות
כתוצאה מכך לשכר עבור עבודה בשעות נוספות. יולנדה גלוטן, שבעניינה עוסק פסק הדין, הייתה מאגרת עבודה מהפיליפינים, שעבדה במשך שנה בתחילת העשור הקודם בסיעוד של אישה קשישה מחוברת למכונת הנשמה. כשיחסי העבודה הסתיימו, יולנדה הגישה תביעה בסיוע עמותת קו לעובד לבית הדין האזורי לעבודה. כל מיני רכיבים שונים של זכויות שהגיעו לה, שכר אחרון, דברים מהסוג הזה, וגם שעות נוספות עבור אותו זמן שהיא בילתה במחיצתה של בעבודה עבור האישה, מעבר למסגרת של 8 שעות עבודה שקובע חוק שעות עבודה ומנוחה. בית הדין האזורי לעבודה דחה את התביעה וקבע שחוק שעות עבודה ומנוחה לא חל עליה, משום שהחריגים לחוק מתקיימים. חוק שעות עבודה ומנוחה מונה רשימה מצומצמת של חריגים, כששני האחרונים שבהם מחריגים מתחולת החוק עובדים במשרות הנהלה ואמון אישי, שזה חריג העובדים הבכירים בשכר גבוה, ועובדים שתנאי העבודה שלהם והנסיבות שלה לא מאפשרות כל פיקוח על שעות העבודה שלהם. בית הדין קבע שהחריגים האלה חלים בעניינה של עובדת סיעוד שחיה בבית של המעסיק. יולנדה ערערה על הקביעה הזו לבית הדין הארצי לעבודה, שאישר את הקביעה של בית הדין האזורי בכל מה שקשור לתחולה של חוק שעות עבודה ומנוחה. מצא שבאמת החריגים האלה, חריג האמון האישי, שהוא מדבר בעובדים בתפקידי הנהלה, וחריג הפיקוח, שהוא מדובר על עובדת שגרה בבית של המעסיק, כלומר לא מדובר על מישהו, על עובדים שבהם באופן טבעי הושג החריג הזה, שהקשר שלהם למקום העבודה הפיזי הוא אקראי או שהוא לא קיים, כך לפחות הפסיקה פרשה את החריג עד עכשיו, וקבע שבנוסף לתחולת החריגים, הכרה בזכויות של יולנדה גלוטן לתשלום עבור עבודה בשעות נוספות תיצור הכבדה כלכלית בלתי נסבלת על מטופלים סיעודיים ותביא למצב שבו שירותי הסיעוד יהיו נחלתם של עשירים. יולנדה גלוטן עתרה נגד פסק הדין הזה לבג"ץ, שוב גילוי נאות, אני עמותת קו לעובד מייצגת אותה בהליך הזה, בגלל שאני כל כך ככה אולי אנקדוטה אישית, אני מייצגת את אני מייצגת בתיק הזה בערך מאז שהוסמכתי לעריכת דין כבר אלו 5 שנים, אז אני מאוד מושקעת בו ואני נוטה לדבר עליו ברגע שאולי לא מותאם למטריה היחסית יבשושית שבה הוא עוסק, אז אני מתנצלת מראש אם יהיו פה תנועות ידיים כאלה דרמטיות. בפסק הדין של בית המשפט העליון, בית המשפט העליון אישר את הקביעה של בית הדין הארצי לעבודה, מצא שאין להתערב בפסק הדין, שחוק שעות עבודה ומנוחה אכן לא חל על עובדות סיעוד באופן כללי, אבל על ההנמקה של בית הדין הארצי התווספו בפסק הדין של, השופט ריבלין שכתב את, פסק הדין, הנמקות חדשות ולטעמי מאוד מסעירות, מאוד מעניינות למשפטנים. עכשיו, לפני שאני עובר לפסק הדין עצמו, אולי דרושה איזושהי הערה מקדמית קצרה שתעזור להסביר את הביקורת על פסק הדין שתכף תגיע. נדמה לי שאלו מאיתנו שעוסקים בזכויות מאגרים, נראה לי שיש מקבץ נאה שלהם כאן בחדר, חולקים איזשהו תסכול משותף בעניין האופי של השיחה, כן? שאנחנו מנהלים בעניין זכויות מאגרים, בעניין מעמד של מאגרים. השיח הזה, השיח הציבורי, השיח בוודאי הפוליטי, השיח הפופולרי אני קוראת לו, על זכויות מאגרים נוטה להיות לא רציונלי, לא מבוסס עובדות בדרך כלל, למשל הנטייה הזו של פוליטיקאים לקשור בין עובדים זרים לסמים, פשיעה וזנות. הוא מאוד לעומתי, כן? יש אותנו ויש אותם, למרות שאותם יכולים לגור פה, כן, אולי להיוולד בו גם, לגור פה אולי 3 עשורים, אולי הם ותיקים יותר בכלל מי, כן, מי אנחנו בשיחה הזאת. הוא לא מעוגן בתשתית נורמטיבית, למשל הקריאה שאנחנו שומעים כל הזמן, לגרש את כל מבקשי המקלט, לגרש את כל המסתננים, בעוד שכמובן קיים איסור נורמטיבי חמור ביותר, לגרש אדם למדינה שנשקפת, נשקף שם חשש מבוסס שהוא יהיה צפוי לרדיפה.
בדרך כלל השיח הזה הוא גם די חף מאמפתיה, ולפעמים הוא מדרדר לשיח פחד ממש, זאת אומרת שמסגרתו מאגרים מוצגים כאיום קיומי, כפצצה מתקתקת, כאיום על הסדר החברתי. עכשיו, לדעתי, קריאת פסק הדין של בית המשפט העליון בעניין יולנדה גלוטן מעוררת שאלות די נוגות לגבי האופן שבו השיח הפופולרי, כמו שאני קוראת לו, על מאגרי עבודה, דחק את רגליו של השיח הנורמטיבי על מאגרי עבודה, ולטעמי עדיין מותר לצפות לשיח נורמטיבי במוסד כמו בית המשפט העליון. לטעמי התוצאה של פסק הדין לא נתמכת בניתוח נורמטיבי של דיני עבודה, משום שניתוח כזה תוצאתו יכולה להיות רק אחת, וזה כמובן שהחוק חל. דיני עבודה הם אוניברסליים. אבל כשקוראים את פסק הדין, רואים שהוא בעצם נתמך בשורה של קביעות פופולריות, חלקן אגב בשאלות מדיניות מאוד מורכבות שיש עליהן טילי טילים של כתיבה, וכל זה בלי שום תימוכין או הפנייה למחקר, לכתיבה בתחום, כל מה שהיינו מצפים בעצם לראות במסמך משפטי. אני אתן שתי דוגמאות בולטות מתוך פסק הדין. דוגמה ראשונה לאופן שבו פסק הדין מבסס את עצמו על שיח פופולרי ולא על ניתוח נורמטיבי, הוא הפתיחה הדרמטית ביותר של פסק הדין. כך מתוך הפסקה הראשונה של פסק הדין. הדין שאותו מבקשת העתירה לא רק נוקב את ההר, הוא עשוי גם, אם נאטום אוזנינו מלשמוע תוצאותיה המבוקשות של העתירה, לשפוך במדקרת חרב את דמם של חלשים. כלומר, מתן הגנה לעובדות סיעוד, לפי חקיקת המגן בעבודה, פירושה שפיכת דמם של מטופלים סיעודיים. כלומר, קשה לחשוב על דרך פופוליסטית יותר להציג את הסיטואציה שעמדה, כן, להכרעה, מאשר יצירת משוואה בין מתן זכויות לעובדים זרים לאסון הומניטרי ואפילו מוות לאוכלוסייה מקומית. אבל אפילו אם נתעלם לרגע מהפופוליזם של הקביעה הזאת, נדמה לי שאגב היא לא רק בהתחלה, היא חוזרת לכל אורכו של, של פסק הדין. צריך איכשהו לתמוך בה. זאת אומרת, אם באמת התזה היא שהאינטרס העליון של מטופלים סיעודיים זה עבודת סיעוד ביתית זולה ככל שרק ניתן, שניתנת על ידי מאגרת עבודה, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות עבור מטופלים סיעודיים. הדבר הזה מחייב איזושהי הנמקה. כלומר, האם באמת זה האינטרס של מטופלים סיעודיים? עכשיו, אין לי ספק שלפחות חלק מהמטופלים הסיעודיים, אולי אפילו חלק גדול, באמת יזהו ככה את האינטרס המיידי שלהם. אבל האם הדבר נכון לגבי כל המטופלים הסיעודיים? זאת אומרת, האם אין מטופלים סיעודיים שדווקא ייפגעו כתוצאה מהזולות המלאכותית של עבודת סיעוד במסגרת ביתית? האם למשל העובדה שסיעוד ביתי הוא כל כך זול לא צפויה לעודד בני משפחה, אפוטרופסים, אחראים על מטופלים סיעודיים להשאיר מטופלים בבית גם כשמסגרת מוסדית היא מתאימה יותר לצרכים שלהם? גם כשהשארה בבית עשויה ממש לסכן אותם, את בריאותם, את חייהם. האם, מה זה אומר לנו למשל על תפקיד של בני משפחה? האם זה לא מקטין את חלקם האפשרי של, של בני המשפחה בטיפול? כלומר, מסגרת שמטילה את כל הנטל בשכר זעום על כתפיה של מטפלת, האם נשאר במסגרת כזו מקום גם לבני המשפחה? איזה מסר חברתי זה משדר לגבי המקום של בני המשפחה בטיפול? ויש כמובן גם שאלות ברמת הפשטה גבוהה יותר. זאת אומרת, מה זה אומר להעריך באופן הזה טיפול בחברה שלנו, אותו, כן, ערך יסודי? מה זה אומר על יחסה של החברה לנשים? כלומר, טיפול הרי הוא באופן מסורתי עבודה של נשים. כלומר, הקביעה הזו ש... זכויות לעובדות שווה שפיכת דמם של מטופלים, היא לא רק פופוליסטית להדהים, אלא גם מאוד מאוד פשטנית, ולכל הפחות מחייבת הנמקה שמתמודדת בכלל עם, עם השאלות האלה. דוגמה שנייה, לאופן שבו פסק הדין מבסס את עצמו על שיח פופולרי ולא על ניתוח נורמטיבי, הוא הקביעה שבעיניי היא לא פחות דרמטית מהקביעה שפותחת את פסק הדין,
וזה שהחרגת, כך לפי בית המשפט, החרגת עובדות הסיעוד מחוק שעות עבודה ומנוחה, היא לא רק נחוצה לשם הגנה על מטופלים סיעודיים, היא נחוצה לשם הגנה על העובדות. העובדות עצמן, כך בית המשפט בפסק הדין, לא חפצות בהגנתן של חוקי העבודה, הגנתם של חוקי העבודה. וכל כך למה? משום שאם באמת נקבע שחוק שעות עבודה ומנוחה חל על עובדות סיעוד, הרי שהשכר שלהן יעלה, ואם השכר שלהן יעלה, אז ידם של פחות מעסיקים תהיה משגת להעסיק אותם. וכתוצאה מכך אפשרויות העסקה ואפשרויות ההגירה שלהן הצטמצמו. בית המשפט אומר באופן מפורש, בפסקאות שהן בעיניי המאלפות ביותר בפסק הדין, מסביר שיישום חוקי המגן באופן הגורע בפועל מרווחתם של המועסקים, הוא יישום שיש בו ממידת האבסורד. שוב, הדברים האלה, באמת, אוקיי. כן, אני נוטה לשכוח את עצמי כשאני מדברת על יולנדה גלוטן. הדברים האלה מקפלים גם שורה של הנחות עובדתיות ללא שום בסיס, למשל שהעובדים הזרים כקבוצה, כן, לא חפצים בהגנתם של חוקי העבודה, או שהביקוש לעובדים זרים הצטמצם כתוצאה מהחלתם של חוקי העבודה, תחום שקיימת לגביו המון כתיבה, אלא שנעדר מהם בעיקר גם בסיס נורמטיבי, כלומר מה הבסיס הנורמטיבי לקביעה כאילו מותר, כן, לא לקיים את חוקי העבודה בנסיבות שבהם אנחנו חושבים על פי דעתנו הסובייקטיבית, שהחלה תפגע בעובד. אולי גם זה היגיון שתקף לגבי עובדים ישראלים, אני יודעת, לגבי עובדי קבלן למשל, אנחנו יודעים שגם לגבי עובדים חלשים בשוק העבודה השניוני, האטרקטיביות שלהם גלומה בזולות שלהם, בזה שהם פגיעים להפרה של זכויות, אולי הקביעה הזאת צריכה לתפוס גם לגביהם. כלומר, הקביעה הזו שהיא בעיניי באמת קביעה מאלפת, פשוט שומטת כליל את מערך ההצדקות שקיים בבסיס משפט העבודה המודרני, כמו שאנחנו מכירים אותו בגרסה שלו היום, ושומטת את הקרקע תחת מעמדה הקוגנטי של חקיקת המגן. הערה אחרונה, רק נגמר לי הזמן, מה שאולי יהיה מעניין להגיד זה שהשופט ריבלין שכתב את פסק הדין בעניין יולנדה גלוטן, הזהיר אותנו, זה מקרוב מפני לוקנריזם. פסק הדין בעניין חוק האזרחות מייחד לכך, פסק דינו בדעת רוב מייחד לכך כמה וכמה פסקאות. אז נדמה לי שבנוסף לניתוח נורמטיבי, גם קוהרנטיות כנראה אינה מצרך שמצוי בשפע. תודה. אז אני אומרת שהכניסה של מהגרי עבודה מחול לישראל התחילה בראשית שנות ה-90 על הרקע של האינטיפאדה, ושם באמת ההכנסה שלהם הייתה גם הרבה פעמים, לפחות בתחום החקלאות, אבל לא רק, אני חושבת, בתירוץ או בטענה שהכניסה של מהגרים פלסטינים מערערת על הביטחון. אז הביאו אותם כאיזשהו תחליף. עד כמה ציבור הפלסטיני הישראלי נפגע מכניסה של מהגרים, אני חושבת שבוודאי שהוא נפגע. זה נכון, אבל אני חושבת גם שכל הזמן היו, זאת אומרת, לפני המהגרים האלה באמת היו הפלסטינים מהרשות שהגיעו אלינו. זאת אומרת, גם אז ערביי ישראל לא באמת מילאו את כל החסכים, את כל החסרים בשוק הזה. בגלל זה אני לא משוכנעת עד כמה זה נכון שהתחרות היא עד כדי כך אימננטית. בוודאי שיש תחרות, אבל שוב, היסטורית לפחות אנחנו יודעים שגם לפני שהגיעו מהגרי עבודה מתאילנד, מהפיליפינים וכן הלאה, היה צריך להביא את הפלסטינים שימלאו את המקום הזה. זה מבחינתי. חני, אני חושבת ששאלה... רק אולי, לא, אתה לראות, אני רק, אולי בעניין הזה אני ארשה לעצמי שגם התשובה שהם לא תפסו את המקום של הפלסטינים, אזרחי ישראל, אלא הם תפסו את המקום של הפלסטינים, תושבי השטחים, גם היא מצריכה דיון, כלומר, האם לישראל יש מחויבות מוגברת מכוח המשפט הבינלאומי או מכוח מקור נורמטיבי אחר לפלסטינים תושבי השטחים לפני הסינים והטיילנדים? כלומר, גם זה מעורר שאלה. רעות, בבקשה.
תודה. אז באמת, תלמוג, מה שאת מעלה זה עוד איזשהו ביטוי, אני חושבת, לעובדה שכשנשים מאבדות את המעמד שלהם, לא צריך להיות אזרח ישראלי כדי לקבל סיוע משפטי של המדינה, אבל כן צריך להיות לפחות תושב ארעי, זאת אומרת, להחזיק באשרה מסוג א5. אז גם כשמאבדים את המעמד כאן, אז למעשה מאבדים גם את הזכות לקבל סיוע משפטי מהמדינה, זה עוד איזושהי אימפליקציה, וכמו בכל נושא אחר שקשור להגירה, כשהמדינה לא מקבלת את האחריות, האחריות הזאת נופלת על הארגונים. אני חושבת שאפשר לראות את זה בצורה מאוד בולטת בכל הנושאים האלה. ובעצם נשים מהגרות באופן כללי לא שונות בזה, לך זה מאוד בולט, כי במקלט יש אולי מצבור של מקרים, הצטברות של מקרים של נשים מוכות, אבל זה נכון גם להורים לילדים וגם לאלמנות. אני חושבת שאחת הסיבות היא שבעצם אנחנו כארגונים לא מסוגלים לתת סיוע משפטי, גם אם היינו חושבים שזה הדבר הנכון, לא מסוגלים לתת סיוע משפטי בכל מקרה ומקרה. אני ככה לא נותנת לעצמי את החירות בתור מוקד סיוע לעובדים זרים, להשיב גם בשם, כאילו, בשם ארגונים שבעצם כבר אני לא מדברת בשמם. אני כן יכולה לומר שהמוקד היום כן מתעסק בנושא של נשים מוכות, גם בגלל העניין האישי, אבל גם משום שהסברה שלנו היא ש בהרבה מאוד מקרים, וזה כלים שאולי לא עמדו לנו בראשית הדרך, נשים מוכות מאגרות הרבה במקרים קשים נפלות להגדרה של סחר, ויש שם איזשהו קו דק שיכול בעצם להבדיל בין המקרים, וזה משהו שאולי היה כדאי לתת לו יותר משקל, יותר לבדוק אותו יותר, לעשות עליו קצת יותר מוניטורינג. מנהלות המקלטים, או לפחות פורום היועצות המשפטיות של המקלטים, קיבלו הדרכה ארוכה לפני 3 שנים ממני, בכל מה שקשור לטיפול בנשים מוכרות מאגרות. אנחנו בפירוש אפשר לפנות, אבל אני לא יכולה לומר שאנחנו נטפל בכל מקרה ממקרה. שוב, אני מניחה שהבחירה תהיה למקרים היותר עקרוניים. עדיין יש הרבה מה לשפר גם בנוהל המצ'וקמק הקיים הנוכחי, ואלה מן הסתם יהיו המקרים שאנחנו נבחר לייצג בהם. אני חייב להגיד שהעניין שהכעס שמתנקז הרבה פעמים בסופו של דבר כלפי ארגוני זכויות האדם, איך אתם מדברים ולא לוקחים את התיקים לטפל, זה נושא מרתק סוציולוגי בפני עצמו, אבל ובאה בפנים כמובן. בואו רק, אולי אני אקח עוד שאלה אחרונה, אפשר? עוד שאלה אחת ובזה נסיים. השאלה של חיידים קצת מזכירה לי את הוויכוח התמידי שיש לנו בארגונים, על מה אנחנו עושים כשיש איזשהו קרייסיס הומניטרי, כשאנחנו חושבים שהמדינה צריכה בעצם לשאת באחריות, והאם אנחנו משאירים את האנשים ומטפלים בהם או לא מטפלים בהם כדי שלא נמלא את התפקיד של המדינה. אז אין ספק שבעצם מה שכולנו, אני חושבת, היינו רוצים לראות, זה איזושהי מדיניות תגירה נורמלית, מסודרת, שתתקבל כאן אחרי איזשהו דיון ציבורי מעמיק. ואם אתה שואל אותי באופן אישי, אני מניחה שהעובדה שבנות זוג בעצם העתיקו את מרכז החיים שלהם לכאן וחיו כאן הרבה מאוד שנים בישראל כחלק מתא משפחתי חדש שהם הקימו, זה סיבה מספיק טובה לפחות בשלבים האחרונים של ההליך המדורג בשביל להסדיר את המעמד שלהם. שוב, יש פה שאלה שאפשר להתווכח עליה, איפה עובר הגבול, אבל אין ספק שבינתיים לפחות במקרה הקיצון האלה של 3 הקבוצות האלה, אני לא חושבת שזה רק נשים מוכות אלא גם באמת אלמנות וגם במקרים של הורים לילדים, צריך לתת את הדעת וצריך למצוא פתרון, כיוון שכאן זה באמת אנשים שמעבר לשאלה של מרכז החיים ושל ההגירה או הצורך בהגירה בחזרה, יש איזשהו, נקרא לזה ערך מוסף במרכאות, אל הטיפול בהן, ויש פה אינטרסים ציבוריים אחרים שלא עוסקים רק בשאלה של הגירה. כי אם אנחנו מדברים על נשים מוכות, וזאת באמת הדוגמה הכי קלה, אז מה החובה שלנו כחברה או מה החובה של המדינה כלפי נשים מוכות בכלל, בלי קשר לשאלה אם הן מאגרות או לא מאגרות. ואם למדינה יש חובה לטפל בנשים מוכות ולעודד אותם לעזוב מערכת יחסים אלימה, כשמדובר גם בנשים ישראליות, אז אני רוצה לדרוש את אותו הדבר גם עבור נשים מאגרות. ואם למדינה יש חובה לדאוג לטובת הילד, כשאנחנו מדברים על הורים לילדים, אז בוודאי שטובתם של ילדים ישראלים שאחד מההורים שלהם הוא מאגר, לא צריכה להיות שונה בהקשר הזה. נסיים כאן, אני חושב שיש הפסקה, נכון? 11:30 חוזרים. תודה רבה.